אהלן, שלום לכולם, ברוכים הבאים. במדריך הזה אני אסביר קצת על דוקר ואיך להתחבר אליו. מה זה דוקר? בשונה ממכונה וירטואלית, שיש לה מערכת הפעלה שלמה, שעליה יש אפליקציות, שהיא יושבת על המחשב ועל החומרה שלו, על הדוקר עצמו יושבים אפליקציות שנמצאות בתוך קונטיינר, וניתן להריץ אותם כמעין מכונה וירטואלית, והיא מבחינתה חושבת שהיא רצה במערכת הפעלה לבד. מה שזה נותן לעומת מכונה וירטואלית, מהירות עבודה, עלייה וטעינה מהירה ברמה של שניות. לכן אנחנו מעדיפים להשתמש בדוקר במעבדה מאשר מכונות וירטואליות. איך הדוקר עוזר לנו? בעצם אחרי שאתם מתקינים את הדוקר, נוצרת לכם סביבה שיש בה חבילות שאנחנו התקנו לפני. החבילות האלה הן חבילות שבדרך כלל משתמשים בהן לדיפ לרנינג. ניתן לראות את כל החבילות שאנחנו התקנו בתוך הדוקר. יש את התיקייה של דוקוונב. בה בתוך הבין תוכלו למצוא את כל ההתקנות והדברים שאנחנו נתנו בשבילכם מראש. בתוך הליב יש את הספריות של פייתון, זה ה-site packages שאתם תוסיפו לתוך ה-PyCharm כשתפעילו אותו. ובנוסף יש לכם את הפריבילגיה להתקין חבילות שאתם צריכים. ויש לכם אפשרות פשוט לקחת את הקונטיינר שיצרתם, להעביר אותו למחשב אחר ולקבל בדיוק את אותה סביבת עבודה שהייתה לכם עם הקונטיינר כאן במחשב אחר. איך מריצים את הדוקר? קודם כל אני רוצה לציין שהדוקר נמצא על המחשב. בעצם הדוקר פועל מתוך תיקייה. אני צריך ליצור תיקייה שהיא תהיה הקונטיינר של הדוקר. אני בא להום ואני יוצר new folder, אני אקרא לה דוקר טסט לצורך ההדגמה. כרגע ניתן לראות שהיא ריקה. אני נכנס לטרמינל ואני מריץ את הפקודה הבאה: SIPLDocker run מינוס F, ואני צריך לתת נתיב לתיקייה שעכשיו יצרתי. ניתן לגשת לכאן, לתת open terminal, לרשום pwd ולקבל את הנתיב לתיקייה. היא נמצאת בהום, username, ולתיקייה קראתי דוקר טסט. אני רוצה לציין שאם לא הייתי יוצר את התיקייה לפני, היא הייתה נוצרת באופן אוטומטי. טיפ קטן, במקום לרשום home ו-username, ניתן לתת את הקיצור הבא, tilde. זה בעצם מסמל אותו דבר. כעת יש לי את השדה של הקומנד, אני יכול לתת אותו כעת, ואני יכול לתת את הקומנד מתוך הדוקר, שזה מה שאני אעשה כעת. אם הייתי מריץ את הדוקר בפעם הראשונה למחשב הזה, הדוקר היה הולך ומחפש את הגרסה העדכנית ומתקין אותה על המחשב. מאחר וזה לא הפעם הראשונה שאני מפעיל את הדוקר במחשב הזה, אז הוא לא צריך ללכת ולהתקין את הגרסה. ניתן לראות שאנחנו נמצאים בתוך הדוקר עם השם משתמש שלנו במחשב GPU 15, כמו השם מחשב כאן. בתוך התיקייה של הדוקר אנחנו רואים שנוצר לנו הדוקוונב, שבה נמצאים החבילות בעצם שאנחנו התקנו על הדוקר עבורכם. כעת אני מריץ PyCharm. רושם I confirm, don't send, זה פחות חשוב. דבר אחד מאוד חשוב, כשאנחנו יוצרים new project, יש לעשות check על ה-inherit global site packages, שזה ראינו מקודם כאן, ו-make available to all projects. create, והוא הולך ומתקין את כל הדברים שאנחנו נתנו לו לצורך ההתקנה. ניתן לראות את זה כאן. יש להמתין עד שזה מסתיים לפני שמתחילים לעבוד. ניתן לראות שהפייצ'ארם יצר לנו כאן את הפייצ'ארם פרויקטס. כאן תוכלו למצוא את הפרויקטים שלכם. בעצם תוכלו לקחת את כל התיקייה הזאת, את כל הקונטיינר, ולהעביר אותו בין מחשבים. ככה תדעו שהפרויקט שלכם מתאים לכל הגרסאות של החבילות שמותקנות על הדוקר. על מנת לסגור את הדוקר, אני נותן את הפקודה exit, וכדי להתחבר שוב, אני מריץ את אותה פקודה. יכול לתת כבר עכשיו פייצ'ארם ישר. כאשר הרצתי את הפייצ'ארם מתוך הדוקר, הוא הולך וניגש לפרויקטים שנמצאים בתוך הקונטיינר של הדוקר שיצרנו קודם. אני רוצה לציין דבר חשוב, כדאי מאוד לא לשמור על המחשבים של המעבדה, קבצים שלא גיביתם לפני. המחשבים כאן בעצם כדאי מאוד להסתכל עליהם כמעין כלי לחישוב, מאשר מחשבים שכדאי לאחסן עליהם דברים. אוקיי, בזמן הקצר שנותר אני רוצה להראות קצת פקודות בסיסיות בלינוקס. טרמינל. אוקיי, הפקודה הכי בסיסית היא ls. ls בעצם מראה לי את התוכן של התיקייה שבה אני נמצא. יש לי
PWD, אפשר להגיד Print Working Directory, זה אומר לי בדיוק איך אני נמצא. יש לי CD שזה Change Directory, יש לי MK Directory, זה Make Directory. ניתן לה שם של תיקייה חדשה שאני ארצה ליצור, למשל New Folder, ואני יכול לעשות LS ולראות את כל הקבצים, וכן לראות את ה-New Folder שיצרתי. אני יכול לעשות Change Directory ל-New Folder הזה, ונעשה LS, אני אראה שאין שם כלום. יש את הפקודה Touch, היא יוצרת קבצים. אפשר לעשות Touch New.txt, ואם אני אעשה LS אני אראה New.txt. Nano זה טקסט אדיטור שנמצא בתוך הטרמינל. אני אכנס אליו, אני יכול לרשום Ctrl X, Y, Enter, שמרתי. עדיין לראות את הטקסט. אם הייתי עושה Nano על קובץ שלא קיים, U2.txt, Ctrl X ואני אשמור, נסלס, נראה שנוצר תיקייה חדשה. עד לכאן המדריך. אם יש שאלות נוספות, מזמין אתכם לפנות לצוות המעבדה. מאוד ממליץ להיכנס לאתרים, אם משהו לא ברור, קצת לקרוא על פקודות של לינוקס, אם זה מעניין, קצת לקרוא על דוקר. יש באמת שפע של מידע. שיהיה לכולם הרבה בהצלחה. תודה רבה.